במערכת המשפט בישראל נאשם שהוא ערבי מקבל עונש גדול יותר מנאשם שהוא יהודי על אותה עבירה. אתם יודעים את זה? אתה יודע את זה, חבר הכנסת פוגל, יושב ראש הוועדה? יש מחקר של פרופסור אריה רטנר מאוניברסיטת חיפה שקבע שעל אותה עבירה, עבירה ראשונה, נאשם יהודי, נאשם ערבי, חבר הכנסת שטרן, העונש הוא קשה יותר פי 30 או 40 אחוז על הנאשם הערבי בהשוואה לנאשם היהודי על אותה עבירה. סוף סוף עורכת דין פלילית לא יודעת על מה שהיא מדברת בנושא הזה. מקובל עליי המחקר של תלכי ללמוד את המחקר של פרופסור אריה רטנר. אבל טוב שהתנגדת, כי עכשיו זה מקבל הלאה. בסדר, סליחה. טוב שהתנגדת. סליחה, אדוני היום. אגב, כל ההתנגדות שלך מוכיחה שאת באת לאצולה ממשפחה בריטית ואת בוגרת מכללת קנסינגטון בנימוס ואדיבות. אוקיי. עכשיו אני חוזר על מה שאמרתי כשהח"כית הפריעה לי. יש מחקר באוניברסיטת חיפה שעדיין הרפורמה המשפטית לא הגיעה אליהם, או ההפיכה,